קורס צילום מקצועי בחשיפה ידנית. קורס ממוקד ומדויק שיורז את כל מרכיבי החשיפה, צמצם, מהירות, ISO, את כל המשולש הזה, לקורס אחד קטן ושווה במיוחד. נעים מאוד, אני עידית וגנר. אני מצלמת מגיל 16 בחשיפה ידנית ומורה לצילום בערך 10 שנים. בקורס הזה ארזתי ודייקתי את כל נושא החשיפה, ממש פירקתי לגורמים את הצמצם, את המהירות, את ה-ISO, כדי שנוכל אחר כך להגיע לפרק החשיפה הידנית במצב M, שנבין כל מרכיב ממש עד הסוף כמו שצריך. בסוף כל פרק יש צ'קליסט, תרגילים ודוגמאות שתוכלו לעקוב ולדעת שאתם לגמרי בעניינים. הקורס הזה מיועד לכל מי שיש לה ולא מצלמה שאפשר לחשוף במצב M. כלומר, גם לשלוט במהירות, גם בצמצם וגם ב-ISO. לא משנה אם זו מצלמת פילים, מצלמה דיגיטלית, DSLR, או מצלמה ללא מראה. הקורס הזה מיועד למי שלא מבין מה זה צמצם מהירות ב-ISO, וגם למי שכבר כן וכבר עשה קורסים, אבל משהו שם לא מתיישב בדיוק כמו שצריך. יש איזשהו גאפ שכדאי לסגור. אז באמת, בזמן מאוד קצר יחסית, בשעתיים וחצי, הידקתי את כל נושא החשיפה, שזה האור, האור הוא הדבר הכי חשוב לנו בצילום, כדי שתוכלו להגיד ולראות בעיניים איך אתם מצלמים בצורה מקצועית. ואם יש שאלות, מוזמנים לפנות אליי. אז אני מזמינה אתכם מאוד להצטרף לקורס צילום מקצועי בחשיפה ידנית. יאללה!